שנייה לפני שהוא סימן אותו, ננה חיסלה אותו. אני כל כך מצטער, אידריס, אני יודע כמה היית קשור לאחיך. החודש יראה יהיה בן 16. אנחנו חייבים לסמן אותו לפני מולד הירח. אני רוצה שאתה תהיה זה שיסמן אותו. תודה, אידריס, זה כבוד שלא חלמתי עליו. זה מגיע לך, אחרי כל מה שעשית. אוקיי. אוקיי, אוקיי, רגע, אז... הסיגנה מפעילה את הכוחות האיגניסים, נכון? נכון, בדיוק כמו את הבעת הקדברית. אז למה לסמן את אירה? הוא לא איגניסי. הסיגנה הורגת את כל מי שהוא לא בן העם שלנו. איך? כשהסיגנה נוגעת במישהו שהוא לא איגניסי, הלבה שבתוכה נכנסת לתוך הדם ומתחילה לפעול לאט לאט. כמו הקשה של נחש. ואז הוא מת? זה יכול לקחת שבוע. בהתחלה זה מתחיל כמו הקיצה קטנה, שחורה. אחר כך זה הולך ומתפשט לכתם שהולך ומתפשט על כל האור, עד שהקורבן מת. החלק המסוכן הוא החלק הבולט. עם הסמל. אבל זה לא משפיע על הקדברות, אין חסינות, כן? נכון, אבל בגלל זה אנחנו חייבים להגיע לאירה לפני שהוא מקבל טבעת. הוא היחיד שיכול למנוע את התפרצות הר הגעש ביום האוקסוס. אבל למה להרוג אותו עם הסיגנה? בואו נחסל אותו עם השן הרעיל שלנו, זה הרבה יותר קל. זה לא יעבוד עליו. אירה הוא האל טבעי החזק ביותר בטבע. הוא פשוט עוד לא יודע את זה. Careful.